שנייה כאילו. למה אתה רוצה? לא, אני לא חסר. תראו אותו. כן, קורבן פסח נכנס לתוך הר הבית, יש קורבן בפנים. יהודים נכנסו לתוך הר הבית. הלאה, כל הכבוד! הלאה, קורבן פסח בפנים! מי אתה? מי אתה? מי אתה? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני. מי אתה? קורבן פסח בפנים. תעזור.